שפר מלעשות את העולם נדרה דומה אלף הכבוד הכבוד סלע
כפיים קצת שמח לכבוד הרב, מועדים לשמחה. הצלחה, שמחה וישועה, סייעתא דשמיא הגדולה, כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח, כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח, ובעזרת השם נזכה כולנו לכל הטוב. יש לנו שמחה גדולה היום בבית, להיות בבית של תומר, דפנה הצדיק, אהוב עלינו אהבה מרובה, חביב עלינו חביבות גדולה. זה אחרי חודשיים שלא יצאנו מהבית שלנו לאף מקום, בבריאות, דברים שלא נוחים ולא קלים, ולבוא בפעם הראשונה לסוכה של תומר הצדיק, שאהוב עלינו שנים רבות, אדם בעל מעלות רמות, אדם בעל מידות גדולות. אנחנו מתפללים לאבות הקדושים, ובלילה הקדוש הזה, שזה יום מלולה של צדיק יסוד עולם, ויום קדוש מאוד, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו ברכה והצלחה, אמן, וישועה, ויקיים בו על בית זה ויושבהו, תחול ברכת אליהו, ברכת אליהו הנביא תהיה על הבית הזה, ויהיה בו שמחה ושפע, וימים טובים, ושמחות גדולות. כל הקהל הקדוש, יש פה הרבה אנשים שאהובים עליי אהבה מרובה, חביבים עליי חביבות גדולה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולנו שפע, שמחה, ברכה, מזל והצלחה, וכל הטוב בעזרת השם. אולי נאמר דבר תורה קצר, שזה חידוש שהתחדש לנו ביומיים האחרונים, ומתי שיש חידוש חדש, אז מרגישים שמחה גדולה בלב, כמו שלובשים להבדיל בגד חדש, ושמחים בבגד, כמו שקונים בית חדש, ושמחים בבית. כך מתי שיש חידוש חדש, שמחים בו שמחה גדולה שאין כדוגמתה. כתוב על חג הסוכות, שחג הסוכות התורה הקדושה אומרת שצריך לצאת מדירת קבע, לצאת לדירת ארעי. מה הפירוש? כל השנה אנחנו גרים בדירת קבע, הבית שלנו זה דירת קבע, והקדוש ברוך הוא רוצה שנרגיש ארעי, לא יהיה לנו ביטחון שהחיים הם בטוחים, שנצא מדירת קבע שזה הבית שלנו לדירת ארעי שזה הסוכה. ולכן התורה הקדושה אומרת, אחרי שעברנו את ראש השנה ויום הכיפורים, שנשברנו בלב שלנו, והתקרבנו לאלוקים ועשינו תשובה, מיד בא חג הסוכות שמלמד, תצא מדברים של קבע, ותפסיק להאמין בכוחי ועוצם ידי, ותפסיק להאמין בעצמך, לדירת הרי שתרגיש שהחיים הם הרעים, ואנחנו רק בפרוסדור, במסדרון, בחיים האלה, כמו שהתורה אומרת, אכן הצלחך בתרקלין, לפני שתיכנס לפרוסדור. כך התורה הקדושה אומרת. אבל יש גמרא, שהיא גמרא מופלט מאוד במסכת סוכה. הגמרא מביאה מחלוקת בין תנא קמא לבין רבי יהודה, בין חכמים לבין רבי יהודה. והגמרא אומרת כך, סוכה שגבוהה 20 אמה, כשרה. יותר מ-20 אמה, חכמים אומרים כשרה. רבי יהודה אומר פסולה. מה הפירוש של הדברים? אדם שבונה סוכה 20 אמה, חכמים אומרים היא כשרה.
רבי יהודה אומר, היא פסולה. אם קצת יותר מ-20 אמה, חכמים אומרים כשרה, רבי יהודה אומר פסולה. למה? למה זה אומר כשרה וזה אומר פסולה? מה העניין בסוכה 20 אמה? מה מיוחד בסוכה 20 אמה? אז הגמרא ממשיכה ואומרת, אמר רבא, אחד האמוראים אומר על התנאים, על רבי יהודה ועל חכמים, אחד האמוראים מפרש ואומר, הוא אומר כך, מתי שבונים 20 אמה, אז 20 אמה לא צריך יסודות. מתי שאדם בונה 20 אמה, לא צריך יסודות. מה שמעל 20 אמה, כן צריך יסודות. אם בנית סוכה של 20 אמה, אתה לא צריך יסודות. יותר מ-20 אמה, אתה כן צריך יסודות. אז חכמים אומרים, אם צריך יסודות, סימן שזה נהיה דירת קבע, אז היא פסולה. אבל רבי יהודה אומר, אם בונים גם יסודות היא כשרה, אפילו שיש יסודות. ככה אם נתעמק במה שמחלוקת חכמים ורבי יהודה ומה שרבא אומר. על פי זה יש לנו קושייה חזקה ביותר. מה רבי יהודה אומר? שסוכה יסודות היא כשרה? הרי מה זה יסודות? יסודות אומר שזה דבר של קבע, דבר של הרבה זמן. אז איך רבי יהודה מתיר סוכה עם יסודות של הרבה זמן שהיא גם כשרה? זה דבר שנוגד את כל המחשבות, את כל הדעות, את כל מה שסוכות מסמן, תצא מדירת קבע לדירת הרי, ואם יש לה יסודות אז זה לא דירת קבע. אז איך התורה הקדושה אומרת שגם רבי יהודה סובר שהיא מסוכה עם יסודות היא כשרה? אלא אולי אפשר להתעמק יותר במחלוקת של חכמים ורבי יהודה. מה חכמים אומרים? קדוש ברוך הוא נתן לנו חג סוכות 7 ימים. למה 7 ימים? חכמים אומרים, יש ב7 ימים האלה כוח להשאיר לנו כל השנה בלב שאנחנו חיים בחיים של ארעי ולא חיים של קבע. ככה חכמים סוברים. ה6 ימים של סוכות מחדיר לכל השנה שאנחנו חיים חיי ארעי. אבל רבי יהודה אומר לא, לא רק מספיק לנו 6 ימים של החג, אלא רבי יהודה אומר גם אם יש יסודות וגם אם זה סוכת קבע, הלאה היא ממשיכה להכניס לנו בלב שאנחנו חיים חיי ארעי. זה מה שרבי יהודה סובר. אז זה יסוד גדול. אדם חג הסוכות וכך נפסקה להלכה על פי חכמים, 6 ימים מספיק לנו להחדיר בלב שהחיים שלנו חיי ארעי. רבי יהודה אומר, אתה יכול גם כל השנה להיות בכעת סוכה שיחדיר בלב שלך שהחיים הם חיים ארעיים. וזה יסוד שכל אדם צריך לשים בחיים שלו. כל אדם שהאמין בעצמו יותר מדי וחשב כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, קדוש ברוך הוא יראה לו ברגע אחד שהחיים שלו לא שווים כלום. כמה אנשים חשבו שהכוח שלהם והכוח שלהם, כמה שאדם יותר חושב כוחי ועוצם ידי, קדוש ברוך הוא מבייש אותו, קדוש ברוך הוא מוריד אותו מכל הגדולה שלו. וזה מה שהמשנה אומרת בפרקי אבות. עקיבא בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואתה בא לידי עבירה, דע מאין באת ולאין אתה הולך ולפני מי אתה תיתן דין לחשבון. הקדוש ברוך הוא עקיבא בן מהללאל אומר, כל החיים תשימו לנך דבר אחד, לאיפה אתה הולך, לפני מי אתה עתיד לתת דין חשבון, מאיפה באת, כל הזמן תחיה חיים של הרעיות. אף פעם אל תכניס בלב שלך ביטחון של כוחי ועוצם ידי. תמיד אנחנו מספרים גמרא במסכת בבא בתרא, שהגמרא הזאת מפחידה מאוד. הגמרא מספרת על אחד האמוראים הגדולים, רב נחמן בר יצחק. הגמרא מספרת עליו שפעם אחת הוא עלה סירה, הוא רצה ללכת קצת לטייל בים. נסע והלך עמוק, הפליג עמוק עמוק בים. פתאום הוא ראה אי קטן. הוא עצר על האי, ירד, לקח איזה קומקום קטן, שם בו מים, הדליק אש ורצה להכין לעצמו תה או קפה לשתות. הגמרא מספרת ואומרת, באמת זה לא היה אי קטן, אלא זה היה לוויתן גדול. מתי שהלוויתן הרגיש חם בגב, התהפך והפך את רב נחמן בר יצחק למים. רב נחמן בר יצחק התחיל לטבוע, עד שפתאום מצא עץ קטן, חתיכת קרש קטנה, החזיק אותה ובזה ניצל. וידוע הגקטות של הגמרא במסכת בבא בתרא, יש שם סודות גדולים של התורה הקדושה, סודות של קבלה גדולים. תמיד חשבנו מה הסיפור הזה, הגמרא לא מספרת סתם סיפורים. מה זה רב נחמן בר יצחק נסע באונייה, היה שמח, פתאום רצה לעצור, עצר על אי, רצה להכין קפה, פתאום התהפך תנין, זה לא היה אי. מה הסיפור הזה? זה לא סיפור סתם. מה הסיפור הזה?
אז חשבנו להתעמק ולומר כך, רב נחמן בר יצחק הלך באונייה בים. מה זה הים? הים זה כמו החיים. החיים הם הים, הוא הדבר המתאה ביותר. כל מי שנסע פעם בים יודע שהיום הים יכול להיות רגוע ושקט, וברגע אחד להתהפך לסערה גדולה שאפשר להתמודד בה. רב נחמן בר יצחק עלה לאונייה, זה החיים, והיה הכל שלם והכל שקט והכל טוב. פתאום הוא רצה לנוח, הרגיש ביטחון בלב, הוא ראה איזה אי באמצע המים, התקרב לאי, זה כמו בן אדם שמרגיש הכל רגוע, פתאום הוא חושב שהוא יכול לשבת בנחת, בשמחה, הגיע לאי וירד. הדליק אש, הדליק מים, החיים, אדם נכנס לשעננות, חושב שהכל מותר לו והכל אפשר. וזה לא היה אי, זה היה לוויתן, הפך אותו לכמעט טבע, ובזכות עץ, מה זה עץ? עץ חיים אל המחזיקים בה ותומכי המאושר, בזכות התורה ניצל. אסור לאדם אף פעם להרגיש ביטחון, תמיד אדם צריך לחיות חיי הרי, וזה הכוח של סוכה. אחד הדברים של סוכה, שיושבים בסוכה, מה זה? זה לא איזה חג שיושבים עם המשפחה וצוחקים, ודאי שהחג הזה נאמר על המשמחת בחגיך, והיית אך שמח, זה המקום שהמצווה הגדולה ביותר בחג הזה לשמוח. וכמו שמסופר לגאון מווילנה, שפעם שאל אותו אחד התלמידים, הרב, מה המצווה הכי קשה בתורה? הכי קשה בכל התרי"ג מצוות. הוא אמר להם, מצווה בסוכות כתוב, ושמחת בחגיך והיית אך שמח, זה המצווה הקשה ביותר. 7 ימים אסור לכעוס, 7 ימים אסור להתעצבן, 7 ימים אסור כלום. זה המצווה הקשה ביותר, הגאון מווילנה אמר, בכל התורה כולה. זה מצווה חשובה, אבל גם המצווה הזאת נוטעת בלב שלנו שורשים חזקים לכל השנה, שיהיה לנו בלב הכנעת הלב, ולא נחשוב שחס ושלום כוחי ועוצם ידי או משהו פרטי שלנו נתן לנו ללכת בעולם הזה או כוח בעולם הזה. זה חג של הכנעת הלב, שתמיד נהיה שמחים, אבל תמיד נרגיש יש מישהו מלמעלה, יש מישהו מפקח, יש מישהו משגיח, כי כל האנשים בחיים שהגיעו לשעננות איבדו את הכל. ההרס של האדם בחיים זה השעננות, זה כוחי ועוצם ידי. כמו שאומר שלמה המלך, אם לא תשאף לעלות מעלה מעלה, תרד מטה מטה. מי שלא שואף כל הזמן לטפס על ההר, הוא מדרדר אחורה. אי אפשר לעצור מלשאוף, לעלות ולעלות ולהתחזק עוד ועוד. אם אתה עוצר, אתה יורד מיד. זה חג שמכניס בלב של האדם הכנעת הלב, לדעת שהחיים האלה הם חיים עוברים, לדעת שהחיים האלה הם חיים שלא יכולים לקחת בהם ביטחון ולהיות רגועים ושמחים ולסמוך על משהו, אלא כל הזמן קווה אל השם, חזק ואמץ לידיך וקווה אל השם. זה הכוח של החג הזה שמחדיר בלב של האדם. ועוד היום זה יום הילולה של רבי נחמן מברסלב, שהקודש קודשים היה מקודש קדושה גדולה שאין כדוגמתה, קדושה עצומה שאין כדוגמתה. סיפרנו פעם שראינו באיזה מקום כתוב, שפעם בא איזה מישהו ושאל את רבי נחמן, שהוא ראה או שרבי נחמן ראה באיזה חיזיון, שכל העשירים יושבים בגן עדן, וכל העניים יושבים בגיהנום. רבי נחמן היה בצער, אמר, למה העשירים כולם בגן עדן, והעניים לא מספיק שהיו עניים בעולם הזה גם יושבים בגיהנום? למה? והיה לו קושייה גדולה וצער גדול בלב, למה? אחר כך היה לו תשובה מהשמיים, אמרו לו מהשמיים, העשירים תמיד מודים לשם, ומי שמודה לשם, השם נותן לו גן עדן. טוב להודות לשם, זה אומר לשמחה עליון, מי שמודה לשם מקבל גן עדן. אבל העניים תמיד מתלוננים, רע להם, למה ככה ולמה ככה ולמה ככה. מי שמתלונן, השם לוקח אותו לגיהנום. לכן, תמיד תודה לשם, תמיד תשמח, תמיד תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, תמיד תודה לשם. אנחנו לא יודעים את החשבונות של הקדוש ברוך הוא. אדם יראה לעיניים, הקדוש ברוך הוא יראה ללבב, אנחנו רואים בעיניים. אנחנו לא יודעים חשבונות של הקדוש ברוך הוא, לא מבינים חשבונות של הקדוש ברוך הוא. לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה ועושה ומה החשבונות שלו. אנחנו יכולים להבין דבר, הגמרא אומרת, אדם לא מבין את הרף שלו רק אחרי 40 שנה. אין אדם יורד לסוף דעתו של רבו אלא אחרי 40 שנה. אז לרדת לסוף דעתו של הקדוש ברוך הוא כמה שנים צריך. להבין מה הקדוש ברוך הוא אומר, כמה שנים צריך להבין את מה שהקדוש ברוך הוא אומר. הקדוש ברוך הוא, כל מה שאנחנו עושים, עילת העילות וסיבת הסיבות, היא גוזרת, וכמה שאנחנו חושבים, אנחנו רק עושים נזק לעצמנו. כמה שפחות נחשוב, יותר טוב לעצמנו. אשליך לשם יאבך, הוא יפרנסך והוא יכלכלך. המים שנמצאים בראש הפסגות הגדולות הערים,
אם הם יתחילו לחשוב איך נרד למטה, הזרם של המים מוריד אותנו, איך נרד, מה נרד, כן נרד, אם הם יישארו שם עם מחשבות, יהיה פקק גדול של מים, זה לא יהיה טוב. זורמים, יורדים, גם אם יורדים לתהום, יורדים לתהום. מה שהשם זורם, תזרום עם השם, לאיפה שהשם לוקח אותך. כמה שיותר תתחכם ותחשוב, רק תזיק לעצמך ורק תעשה רע לעצמך. יש סיפור של הבן איש חי שיש בו הרבה מוסר, מוסר גדול גדול. מספר הבן איש חי ואומר, פעם הערבים, מתי שהיו רוצים לקחת דברים, היו שמים על הראש סקיות, חביות, וככה הולכים על הראש שמים את הדברים. בעיקר הנשים, התורה אומרת של הנשים, יש כוח על הכתפיים ועל הראש יותר מהגברים. אבל בכל אופן היה איזה אדם, שהאדם הזה היה מוכר ביצים, זה היה העבודה שלו. הוא היה הולך ביום ראשון לכל הכפרים, קונה מכל הלולים את כל הביצים. כל ארגז על הראש שלו עם ביצים, 500 אלף ביצים, לוקח על הראש לשוק ומוכר את הביצים בשוק. כך הולך על הראש ארגז גדול, חבית גדולה, עם אלף ביצים, הולך לשוק למכור. יום אחד אותו אדם שהיה אדם פשוט, אדם שלא היה לו הרבה יכולות, ולא אדם גדול ולא אדם חכם, הארגז הזה עם הביצים היה על הראש שלו. הוא היה הולך בדרך לשוק למכור את זה. בדרך שהוא הולך מתחיל לחשוב ולומר, אם היה לי עכשיו אלף תרנגולים שגוגלים על האלף ביצים, מה היה יוצא? אלף אפרוחים. הייתי מוכר את האלף אפרוחים, הייתי קונה בזה 300 כבשים. הכבשים היו גודלים, נותנים חלב, נותנים צמר, הייתי מוכר, קונה אלף פרות. אלף פרות מוכר את הבשר, נהיה עשיר, קונה נדלן. לאט לאט הייתי נהיה איש יותר גדול, ובתוך המחשבות הוא נכנס לחלומות, שהנה הוא עשיר, והנה הוא קנה נדלן, והנה הוא נהיה עשיר גדול, והנה הוא נהיה איש מכובד, והנה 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 הרבה מחשבות. ולאט לאט בתוך המחשבות גם הוא נכנס למחשבות שכבר הוא נהיה הנשיא של הקהילה היהודית. כבר הנשיא של הקהילה היהודית. והוא עוד חושב ואומר ביום הולדת של המלך, ייקחו אותי שאני אתן למלך את המתנה. הוא כבר נמצא בתוך הארמון עם המתנה ביד במחשבות. הוא מתחיל את הדקלם בפה שלו ולומר, איך אני אתן למלך את המתנה? אני אתכופף ואני אגיד לו, המלך, הנה המתנה מהיהודים. הוא לא שם לב שזה רק חלום, התכופף וכל הביצים נפלו ונשברו לו. אומר הבן איש חי אותו דבר בן אדם, אתה מתחיל לחשוב, אתה נכנס לדמיון של המחשבות, ועם הדמיון של המחשבות אין מעצור. כמה שתתחיל לחלום ולחשוב, תיכנס לעולם של הדמיון שאין לו סוף. ובסוף, בלי לשים לב באיזה מקום תתכופף, והקצת שיש לך יישבר ולא יישאר מסיכון. לכן אדם צריך ללכת עם אמונה, ללכת עם ביטחון בשם, ללכת עם ביטחון חזק מהקדוש ברוך הוא. מה השם רוצה מאיתנו? לא יודעים. אבל עושים מה שהשם רוצה. הולכים עם אמונה, הולכים עם ביטחון. זה דור שאם אדם לא יהיה עם אמונה חזקה, הוא לא יכול לשרוד. כי העולם משתנה והעולם רץ והעולם הוא תהפוכות, כל רגע תהפוכות ותהפוכות. אדם צריך לבנות בלב שלו יסודות, להיות חזק בהם ולסגור את האוזניים ולהמשיך קדימה. כי כמה שאדם יחיה עם הזרם של העולם, הזרם של העולם לוקח את האדם רק למקומות של יצר הרע. תלך על פי התורה, תעצום את העיניים שלך ותלך עם אמונה בכל הכוח, רק שם תגיע למקום שבו ישכון אור. אנחנו מתפללים על כל הקהל הקדוש, תדעו, אנחנו מרגישים בלב שלנו שיש פה עכשיו הרבה סייעתא דשמיא, ששערי שמיים פתוחים פה. אנחנו מרגישים בלב תואר הלב, תואר הלב של בעל הבית, תואר הלב של החברים שלו, תואר הלב של כל האנשים היקרים שנמצאים פה, זכות הסוכות. הקדוש ברוך הוא ישמור את כולנו ויציל את כולנו, והסוכה תהיה כסוכת אורו של לוויתן, להגל ולשמור, ושערי שמיים תהיה פתוחים לכולנו. הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע מרובה, ושמחה מרובה, והצלחה, וסייעתא דשמיא הגדולה. ובעל הבית הקדוש ברוך הוא עליו ועל אבי תרשיש, יקיים הפסוק, ורקדתי לכם ברכה עד בלידי, עד שיבלו שפתותיכם ואומר די, תן שפע ושמחה והצלחה, הידידים שלו אהובים, הקדוש ברוך הוא ישמור אתכם, יברך אתכם, תן לכם שפע, שמחה, ברכה, יציל אתכם מכל רע, וכל האנשים החביבים והאהובים, יזכה לגאולה שלמה, חיים צדיק, הצלחה, משה היקר, אהוב עלינו וחביב יוסי, השם ישמור אתכם כולם, נתחיל למנות אתכם, הזמן יגמר, ואתם לא תיגמרו, אתם טובים כולם, כולם אהובים, כולם חביבים, כולם במורים, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו סייעתא דשמיא, נזכה לגאולה שלמה ולביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. חזק וברוך. היום אשפיזין של מרגי. דוד.
you want to ask anything על החג הסוכות? מישהו רוצה לשאול, תגיד משהו. אולי צדיקים, אולי צדיקים, האם הבנתם את מה שחידדנו בדרשה, שמחלוקת תנא קמא וחכמים, כמה גובה של סוכה, תדעו שזה חידוש עצום, אנחנו מקווים שכולם הבינו את זה טוב, כמה גובה של סוכה יכול להיות? אז יש מחלוקת מה זה עמה, האם זה מפה לפה, ככה או ככה. אז יש הרב חיים נויה ועוד מפרשים כמה זה עמה. אבל זה עמה, זה טפח. זה טפח, זה עמה. אז 20 עמה, זה 20 פעמים כך, זה 20 עמה. אז חכמים אומרים, 20 עמה, יותר מזה, הסוכה פסולה. 20 מטר. 20 עמה. 10 מטר זה הרב יוצא פחות. 10 מטר? ככה היום. כן, 10 מטר. זה 10 מטר כך? 10 מטר? לא, כבוד הרב, זה 10 חצאי מטר. חכמים אומרים 20 אמה הסוכה כשרה, מעבר לזה פסולה. רבי יהודה אומר לא, גם 20 אמה כשרה, מעבר ל-20 אמה גם כן כשרה. רבא בגמרא מנסה לפרש ולומר מה, רש"י שם מפרש ואומר הבעיה של חכמים ורבי יהודה, מעבר ל-20 אמה צריך כבר יסודות. אדם לא יכול לבנות 10 מטר באוויר בלי יסודות, ואם יש יסודות, אז זה נהיה דירת קבע. התורה הקדושה אומרת שצריך לצאת מדירת קבע לדירת הרי, ופה זה נהיה דירת קבע, אז זה אי אפשר. אז עמוק מחלוקת של רבי יהודה וחכמים, האם דירת קבע היא נקראת סוכה או לא נקראת סוכה? חכמים אומרים, לא, אי אפשר, פסול. רבי יהודה אומר, גם דירת קבע במצב כזה נקראת סוכה. והעומק של הדברים שרבי יהודה אומר, דירת קבע, גם בדירה שהיא קבע, ממשיכה להשריש בלב של האדם את ה... בדילות להתבדל ולהרגיש שזה סוכת הרי. רבי מיכאל יאמרו לו, איזה אושפיזין היום? משה רבנו היה קודש קודשים. משה רבנו זה, זה אין מעלה גדולה ודרגה גדולה ממשה רבנו. אין מעלה גדולה ודרגה גדולה ממשה רבנו. פעם אמרנו חידוש עצום, חידוש גדול. כתוב בתפילה בשבת, אומרים, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. אז חשבנו להקשות קושייה, מה זה ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו? איזה מתנה זו שמשה עבד? תקרא משה שר, משה מלך, זה מתנה. מה זה כי עבד נאמן קראת לו? אז חשבנו לפרש ולומר יסוד גדול. התורה הקדושה מספרת לנו על, על, על רבי חנינא בן דוסא, שהבן של רבי יוחנן חלה מאוד, היה גוסס. ורבי יוחנן היה מתפלל ולא נהנה. הלכו לרבי חנינא בן דוסא, אמרו לו תתפלל. רבי חנינא בן דוסא התפלל, הילד עברי. אשתו של רבי יוחנן באה לרבי יוחנן ואמרה לו, איך אתה צדיק גדול התפללת ולא נהנית? והוא תלמיד שלך, מתפלל ונהנה. מה, התלמיד יש לו כוח יותר מהרב? אמר לה רבי יוחנן לאשתו, אני כמו שר שמתפלל למלך ומבקש טובה מהמלך. רבי חנינא בן דוסא הוא כמו עבד שנכנס למלך. מה הפירוש? שר לא יכול להיכנס מתי שהוא רוצה למלך. צריך לקבוע פגישה, לבוא עם פגישה. עבד מנקה את הרצפה, יכול להיכנס מתי שרוצה. אמר רבי יוחנן, אם אני מבקש מהשם בקשה, פעם השם מקבל, פעם לא, כמו שר ומלך. אבל רבי חנינא בן דוסא הוא כמו עבד, תמיד הוא נכנס לפני אלוקים. אז אותו דבר משה רבנו. משה רבנו היה כמו שר לפני השם. ופה ישמח משה במתנת חלקו, השם נתן לו עוד מתנה. איזה מתנה? כי עבד נאמן קראת לו. הוא נהיה כמו עבד שנכנס להיכנס לאלוקים מתי שהוא רוצה ולצאת. זה המעלה של משה רבנו. מעלה של משה רבנו מעלה עצומה. מעלה גדולה, זכות של משה רבנו. משה היה מימנע. משה שפיר קאמר יגן בעד כולנו. אמן. שישמחה ישועה והצלחה מרובה. אמן.